בסוף חודש אלול תמיד אנחנו מזכירים את הרב נחמיה הנביא, זכר קדוש לברכה, שנפל בימים אלה לפני 6 שנים כאן ברחוב. ובאותה הזדמנות עוד 3 תלמידים שנפלו ברחוב, אלחנה נטלי, תשנ"א, זה 30 שנה, קרמן, תשנ"ח, הירשברג, גם תשנ"ח. הרב נחמיה הנביא, אפשר ללמוד ממנו מה זה תלמיד חכם. בגמרא, ברכות, נ"ח, עניה, בצלאל בן אורי בן חור, 3 מדרגות. א', הוא צריך להיות קדוש, זה הכי חשוב. ב', הוא צריך לדעת הרבה. ג', הוא צריך להיות קשור לבריות. לפי סדר החשיבות, לדעת אם הוא קדוש או לא, קשה מאוד לדעת, אומר הרב. זה דבר שרק ריבונו של עולם יודע. אז מה נעשה? איך נבחר לנו רב? תראה, אחרי 4 שנים של היכרות, יש גבולות כמה אדם יכול להסתיר את עצמו. אמר הרבי מגור, כל אדם, 2 מכירים אותו היטב. ריבונו של עולם ואשתו. ואני מוסיף, חבר שלו בכיתה ביחידה קרבית. קשה מאוד להסתיר. אז אפשר לדעת אם אדם הוא קדוש. גם אצל גדולי העולם. הרב הרצוג, הרב חרל"פ, הוא היה רב ראשי, הרב חרל"פ היה יותר קדוש ממנו. אבל זה כאילו אתה אומר, השמש בחצות מסנוורת יותר מאשר השמש בשעה 2. אלה לא דברים שאנחנו יכולים לדעת. אבל גדולי ישראל אז ידעו. אבל הוא נבחר לרב ראשי והוא לא. שיקולים שונים. דבר שני, צריך להיות תלמיד חכם, ידען, למדן. ההגדרה של למדן זה לא מי שיודע ללמוד, זה מי שלומד. כמו ההגדרה של גנב, זה לא מי שיודע לגנוב, אלא הוא גונב. אז צריך להיות למדן שלומד ולומד ולומד. זה מתוך כך יודע. זה תלמיד חכם, אחרי שיחה של 15 דקות כבר יודע. מי שנמצא מולו תלמיד חכם. זה הדבר השני, יודע. דבר שלישי, אהבת הבריות. ידידות עם הבריות. הוא מאוד אהב את הבריות. והבריות מאוד אהבו אותו. והיא מסר נפשו ברחוב להציל אדם
שהוא לא הכיר אותו. אז ודאי הייתה לו אהבת הבריות. הוא ראה מהחלון מה שקורה. הוא חייב. אל תעמוד על הרעך, הלך, הציל, ותוך כדי זה נרצח. אם כן, ודאי, אהב את הבריות. בצבא אהב את הבריות. בתורם אהב את הבריות. קשר עם הבריות, הבריות אהבו אותו. כן, שלושה דברים. קדושה, חוכמה, אהבה. איך מגיעים לאהבת הבריות? תיקון מידות הנפש בספרי יראת שמיים, בתיקון מידות. איך מגיעים לקדושה? על ידי תיקון מידות הנפש. לילה, לילה, לילה. ואיך מגיעים להיות תלמיד חכם יודע? על ידי לימוד. ב-48 דברים התורה נקנית, אבות פרק ו', וראשון, לימוד. בלי ללמוד אי אפשר. והוא היה שקדן. שקדן עצום. כשהיה תלמיד, כל שיעור הוא רשם מה שאמרו. לפעמים על דף, לפעמים בצידי הספר. ספר אות הקודש, יש שוליים מאוד רחבות, בספרים שלו, כל השוליים מלאות. מה שהוא למד פעם אחת, נחרץ עמוק במוחו לתמיד. היה רשום, חזר על זה, סיפר לאחרים מה היה בשיעור. יש שני אופנים של גדלות מדרגה של תלמיד חכם. יש אחד נולד עם כישרונות עצומים. יש אחד נולד בלי כישרונות, הוא רגיל, אבל הוא שקדן. כמובן, גם הראשון צריך להיות שקדן. אבל השקידה מצטרפת. גם השני בסוף הוא ידען גדול ומבריק, אבל זה מצטרף. העיקר זה השקדנות. והוא היה שקדן עצום. כך הוא זכה לכל המדרגות. וזה לא הפריע. אהבת הבריות, עזרה לבריות, זה לא הפריע. עמלה של תורה. זה הסוד. על ידי עמלה של תורה, כל אחד יכול להיות תלמיד חכם. הרמב״ם, הלכות תלמוד תורה, פרק ג', הלכה א', כתר כהונה, זרע אהרון. כתר מלכות, זרע דוד. כתר תורה, מונח. כל מי שרוצה, יבוא וייקח. שנאמר, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. מערכה ב', הוא מסביר, כתר תורה זה להיות תלמיד חכם. על ידי עמל. וגם מי שיש לו כישרונות עצומים והוא לא עמל, לא יצא ממנו כלום. במקרה הטוב לא יצא כלום. במקרה הלא טוב יצא גרוע. אפשר לקבל חומש רש"י, ספר ויקרא. אם בחוקותיי תלך, רש"י מביא, ודאי אם בחוקותיי, תודה רבה, תלכו. כל התורה זה תורה. אז אם בחוקותיי תלכו, מה התחדש פה? תשובה, עמלה של תורה. יכול זה קיום המצוות? כשהוא אומר, ואת מצוותיי תשמרו, כתוב, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, עשיתם אותו. אז אם יכול זה קיום מצוות? כשהוא אומר, ואת מצוותיי תשמרו, הרי קיום המצוות אמור.
המה אני מקיים אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. ואת מצוותיי תשמעו. רש"י, היוו עמלים בתורה על מנת לשמור ולקיים. כל מה שנאמר, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. לא לומד כדי להיות מלומד ומשכיל, אלא כדי לקיים. ללמוד ולמד, לשמור ולעשות. רמב״ם, הקדמה למשנה, נבון חסיד. נבון מבין, אבל מקיים. בשלמות, חסיד. הלאה. המון המון ברכות. אחר כך, ואם לא תשמעו לי, רש"י, להיות המילים בתורה ולדעת מדרש חכמים יכול לקיום המצוות. כשהוא אומר לא תעשו, הרי קיום המצוות אמור, מה אני מקיים ואם לא תשמעו לי, להיות המילים בתורה. ולמה אני מדלג? ולא תעשו, משירה תלמדו. אם לא תהיו עמלים, לא תלמדו. אם לא תלמדו, לא תעשו. הרי שתי עבירות, לא למד, לא עשה. ואם בחוקותיי תמאסו, מואס באחרים העושים, מזלזל, לא אי. משפטי תגל נפשכם, שונא החכמים. לבלתי עשות, מונע את האחרים מעשות את כל מצוותיי, כופר שלא ציוויתים, לבבכם בריתי, כופר בעיקר, הרי שבע עבירות, בגלל שהוא לא עמל. הראשונה גוררת השנייה וכן עד השביעית, ולא אין. לא למד, לא עשה, מואס באחרים העושים, שונא את החכמים, מונע את האחרים, כופר במצוות, כופר בעיקר, כלומר כופר בשם. זאת השרשרת כשלא עמלים בתורה. וכשעמלים בתורה, יש שרשרת כלפי מעלה. המעלה של תורה זה בידי כל אחד. גם הגאון מווילנה, היה לו המעלה של תורה. היה ישן שעתיים, שלוש פעמים חצי שעה בלילה ופעם חצי שעה ביום. זה לא בשבילנו. וכשהיה ילד היה ישן 4 שעות. אמר לו אביו, כתוב הרמב״ם, די לשמור 8 שעות. כן, זה די, אבל הוא לא מחייב. אבל אמר לו, יש רמז, כי ישן אז, כי ישן אז 8, ינוח לי, אז אתה צריך לישון אז 8 כדי שתהיה במנוחה. אמר הילד, לא, כי ישן אז 8, ינוח לי 40. ישן 8 שעות, אני נינוח 40. ישן 4 שעות, אני נינוח 20. אם כן, כל 24 שעות, 4 שעות. זה לא בשבילנו. כדי לא להירדם, היה שם את הרגליים בקערה, לא רב נחמיה, הגאון מווילנה, בקערת מים כחולים. מגיף את התריסים, לומד לאור הנר. שמה שבחוץ לא יפריע. יום אחד שמע רעש, מהומה, פיקוח נפש. פתר את התריס, האדם אמר, אני דיבוק, אני מכיר אותך, אתה אליהו שמדברים עליו בשמיים, אם... סגר את התריס, ביטול תורה. אתה אמר, בגלל דיבוק אתה יכול להחזיר אותי, לא יודע מה הוא אמר. ביטול תורה. אז גם הגאון מווילנה,
אחרי 2000 שנה, או יותר פחות, שנגמרו הגאונים, הוא היה גאון. גם הוא היה שקדן עצמו. אבל גם מי שלא גאון, והוא שוקד, יכול להגיע למעלות מאוד מאוד גדולות. דשקידה. הרב אברהם שפיר היה גאון עצום. מבריק אי אפשר לתאר. אבל גם שקדן שאי אפשר לתאר. הרב ישראלי לא נולד גאון עצום. אבל על ידי השקידה הוא הפך לגאון מגדולי הגאונים. על ידי שקידה. הרב נחמיה לביא, הוא היה שקדן. יכול להיות, אם היה ממשיך, היה גם הופך לאדם גדול. אין חוכמות. זה מתמטי. עמל, עמל, חוזר, עוד, עוד, מוסיף. אבל כמו שאמרנו, צריך ללמוד ולקיים. כל מה שהוא למד, הוא קיים. בלי חוכמות. לא, לא, על המקום. לא ידע, על המקום. קדושה זה בכלל דבר שקשה להגדיר. קדושה זה אדם מורם מעם. אבל בישהו חי עם העם. נגמר לו הצבא, אמר, אני חוזר, אני רוצה להיות מתנדב. הוא יעזוב את הצבא? לא יכול להיות. אמרו, אתה כבר לא יכול להיות ביחידה קרבית, לא התווכח, מכינות, רבנות צבאית, אני כבר לא זוכר. צריך ללכת לצבא, וכן הלאה. כן. אנחנו מסתכלים עליו, אנחנו אומרים, או, אנחנו רוצים להיות כמותו. לא נעלב. יש שם תמונה שלו, לא יודע מה קורה. 4 פעמים היא נפלה. 4 פעמים הבאתי מסגרת חדשה. אמרתי, שימו חזק שלא ייפול. לא, פעם אחת המשפחה תרמה עוד מסגרת. הוא לא נעלב. זה לא... הוא לא התגלה בחלום ואמר תמונה ש... לא. ענב. כנראה בגלל שהוא ענב, לא נעים לו שיש שם התמונה שלו, אז הוא מפיל אותה. אמרתי, ללמוד ממנו, זה לא. זה, הוא לא יגיד לנו מה לעשות. לא נחזיר את התמונה. טוב. תהיה נפשו עם כל הצדיקים.